והפעם הבא בקרטון, סמסונג גלקסי A9. זה הדגם החדש של 2018, ובואו נפתח אותו ונראה פשוט, אתם תראו, זה צריך להיות די מעניין. אז המכשיר החדש, אתם יודעים מה הקטע שלו, 4 מצלמות. מיד נגיע אליהם, בואו נראה רק מגיע בקרטון. יש קייס שקוף, נחמד, הרבה מכשירים כבר התחילו לבוא, יש את הצ'ופצ'יק הזה, בלה בלה בלה, וורנטי קארד, והכי חשוב, הטלפון. עכשיו, המכשיר החדש, מבחינתי, מעניין בגלל שהוא מין קטגוריה בערך חדשה כזאת. פרימיום ביניים זה לא משהו שראינו יותר מדי, וזה משהו שנראה לי שסמסונג בוחרת לסיר, כאילו לשייך את המכשיר עליו, כדי שהיא תוכל, אחד, גם לקחת איזה תעריף שהיא צריכה על זה, ושניים, כדי לבדל אותו מהשאר, כי מכשירי הביניים, אלו שאנחנו קוראים להם ביניים, הם מכשירים שמאוד מאוד זולים, מדברים פה בין 800 ל-1400 שקל, ה-A9 עולה 2350. אז בזמן שהוא עולה, בואו נסתכל מה מגיע בקרטון. אז יש פה כבל USB-C סטנדרטי, מתן מהיר של סמסונג, זה ה-2 אמפר, גם סטנדרטי, ואוזניות עם חיבור מיני PL, כי כן, יש פה חיבור אוזניות. אז הרמקול נמצא פה למטה, כרגיל USB-C, חיבור אוזניות, סורק טביעות אצבע נמצא מאחורה, ב-A7 הוא נמצא בצד. מצלמה קדמית 24 מגה פיקסל, ובואו נגיע לחלק המעניין, המצלמות האחוריות. עכשיו יש פה 4 מצלמות, הראשית היא 24 מגה פיקסל, יש לו עדשה טלה, שזה זום כפול 2, זה 10 מגה פיקסל, עדשה רחבה, נראות הרבה אנשים, 8 מגה פיקסל, ואחרון הוא חיישן עומק, הוא 5 מגה פיקסל, והוא לא ממש מצלם תמונות, אלא רק חש את העומק בשביל לעשות, אתם יודעים, את העומק שדה שאנחנו מאוד אוהבים לראות. פה יש מעבד סנאפדרגון 660, הבטריה 3800 מיליאמפר, וזה מסך פול HD פלוס, 6.3 אינץ'. זה מגיע עם אנדרואיד 8.1, וגם עם הממשק הזה של סמסונג. עכשיו, הנפח הסטנדרטי שלו הוא 128 ג'יגה ו-6 ג'יגה רם. זה 2,350 שקל, שזה, איך נאמר, לא מעט בשביל מכשיר שהוא כאילו ביניים, אבל זה מעניין. אז אנחנו נבדוק את זה, במיוחד נשים הרבה דגש של המצלמות, נראה איך הן. אם אתם רוצים לראות סקירה של זה ועוד דברים אחרים, תעשו סאבסקרייב כאן למטה.